יושב בתחנת משטרה, לא עשיתי כלום. השורדת עדי ברגר הולכת ככל הנראה לעבור בקרוב חקירה, לא במועצת השבט, אלא במשטרת ישראל. אני אדריכלית ומעצבת פנים. עדי מציגה את עצמה בתעודת הזהות באתר התוכנית כאדריכלית, אבל בפועל היא הנדסאית אדריכלות, שזה דבר שונה לגמרי. בימים האחרונים הגיעו לידי עמותת האדריכלים מספר דיווחים על המקרה של עדי שטוענת לתואר לא לה. אין מה לעשות, השם ברא לי פה, אז אני אדבר. עמותת האדריכלים אחראית בין היתר על טיפול במקרה התחזות, לכאורה ממש כמו זה של ברגר. לאחר שהעמותה קיבלה לידיה את התלונות, היא החליטה להגיש נגדה תלונה במשטרה על התחזות. זה כל היופי בי, שאני שחקנית. שקר החן. במסמך רשמי של העמותה שהגיע לידי מערכת חדשות הבידור נכתב, הגיע לידי עמותת האדריכלים תלונה כי הנדסאית בשם עדי ברגר מופיעה בפריים טיים כשהיא מציגה עצמה כאדריכלית. בעמותת אדריכלים מאוחדים בישראל רואים את הדבר בחומרה. לאור זאת, הוחלט לפתוח כנגד עדי ברגר בהליכים כמקובל בכל מקרה אחר. התחזות לאדריכל או למהנדס הינה עבירה פלילית, שהעונשים הקבועים עליה בחוק הם 3.5 שנות מאסר. איך לשקר הזה?